אזכרה 11-12 חודש, המטרה עושים לעילוי נשמת וכל דבר, כן, מעלה את הנשמה, לכן אנחנו קוראים לזה עילוי נשמה. תודה רבה לך, איזה צדיק. אבל אצל בנימין לא צריך את זה. לא שאני אומר את זה, הגמרא אומרת את זה. הגמרא אומרת כמה מקומות על אותו המורה, מר בבא בתרא, שעלה למעלה, וכשהוא ירד שאלו אותו מה ראית, והוא אומר ראיתי עולם הפוך. מי שפה עכשיו מי יודע מה, שם כמעט לא רואים אותו בשוליים, ומי שפה בתחתונים אף אחד לא סופר אותו, שם הוא בעליונים. אבל הרוגי מלכות אומרת, תעשה את זה, אתה מצוין. מה זה הרוגי? אין שום בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. הם נמצאים הכי קרוב לבורא עולם.